תודה רבה, תודה רבה לכל מי שבא, כל מי שיצא מהספה, כל מי שיצא מהטלוויזיה, כל מי שיצא מהדיכאון ובא לפה. אני יודעת, אנחנו מרגישים חסרי אונים, מרגישים שלא, לאן אנחנו הולכים. אבל כל יום שאנחנו פה, זה יום שיש לנו תקווה. ואני רוצה להקריא לכם מה שכתבתי לפני שבאתי, היום ישבתי ואמרתי עצמי שעייפתי, שכל כך, כל כך עייפתי. את מעט הכוח שגייסנו, שגייסתי אחרי השבר הנורא של השבעה באוקטובר, שחכו 7 חודשים ארוכים מנשוא. אנחנו הרי רק רוצים להתכנס לעצמנו, לבכות, לקבור את מתינו, להחזיק קרוב אלינו את בני משפחתנו, ורק לתת לגל הזה לעבור מעלינו. הלוואי, הלוואי והיינו יכולים. הלוואי והחכמה הזו הייתה מנוהלת על ידי מבוגר אחראי שמעוניין בסיומה ובשיקום החברה הישראלית. הלוואי והיינו יכולים להתכנס בדלת אמותינו ולחכות עד יעבור זעם. הלוואי. האמת המראה היא שאין אף אחד כזה. האמת המראה היא שזה תלוי בנו, בי ובכם, חסרי אונים, אנשים סתם. זה תלוי בנו. כי האמת המראה היא שאם נשב ולא נעשה כלום, לא תהיה מדינת ישראל. נקודה. זאת מלחמת האין ברירה שלנו. זאת מלחמת הקיום שלנו. אם נשב ולא נעשה כלום, יוותרו רק הייאוש, העוני, החידלון, המוות. זאת המשמעות של להיות מונהגים על ידי ממשלה של משיחים, קיצוניים, תאבי כוח וממון, ובראשם נאשם מנותק. אנחנו מטולטלים בספינה ללא הגה, מתנפצים אל החוף. אם נמשיך בדרך הזו, אנחנו יודעים מה יקרה. אם נמשיך בדרך הזו, החטופים לא יחזרו לעולם. אם נמשיך בדרך הזו, המפונים, אני נשאר להירכב בדירות הזמניות והמלונות. מי שיוכל יעזוב את הארץ. הרדיפה הפוליטית תהיה לרשמית. אני ואתם נלקח לכלא. הילדים שלנו יעברו שטיפות מוח בבתי הספר. החיילים שלנו, הבנים שלנו, יוקרבו במסע מדומיין לעבר ניצחון מוחלט. ומעבר לפינה, אמר ביבי, כבר עכשיו ההישגים הצבאיים והמחיר הנורא ששילמנו עליהם הם לשווא. הם לא לוו בשום הסדר מדיני, הם לא לוו בשום תשובה מה יהיה ביום שאחרי. מה שנשאר מההישגים הצבאיים של הצבא החזק והגיבור שלנו זה נקמה והרג והרעבה של פלסטינים שמביאים לבידודנו. הם מביאים להחתמה מוסרית, הם מביאים אותנו לבית המשפט. הממשלה הזאת הורגת אותנו. הממשלה הזאת הורגת את אזרחיה. הממשלה הזו איבדה את הצפון. המתח הנורא אתמול הבעיר את קריית שמונה וסביבותיה. בין ראש השנה ליום הזיכרון, עיירתנו בוערת כולה. ברוחות שחורות יסערו, להבות חורבות יבערו. עקבותיה לא נשארו, היא עולה באש. הסתכלתי וראיתי את רכס רמות, הסתכלתי וראיתי את קריית שמונה, בוערת. בשבעה באוקטובר 2023 כולנו חזרנו באימה לפוגרומים, לשואה, כאילו אין לנו צבא, כאילו אין לנו צבא חזק ומיומן, כאילו אין לנו מדינה. ההפקרה של אחינו בדרום לא נגמרה באוקטובר, היא מתרחשת 7 חודשים בצפון. אין לנו ממשלה מתפקדת, אין לנו מדינה שאזרחיה חשובים לה, אין לנו הנהגה שמקדשת את החיים. הסיוט, הסיוט הזה בו אנו כלואים, של הפקרה, הזנחה, נטישה. כל יום שביבי מטרפד את העסקה בדרכים כאלה ואחרות, זה יום שאני יודעת שאין לי הנהגה. איזה עסקה? העסקה לחטופים, העסקה להסדר, העסקה לצפון, משהו, הוא מטרפד את הכל. זה הילדים שלנו, זה העסקים שלנו שקורסים, זה הילדים שלנו שלא לומדים בבתי הספר, זה הבתים שלנו שנהרסים, זה הקהילות שלנו שמתפרקות, וזה בני המשפחה שלנו שנהרגים. אתם, תושבי הקריות, הרי יודעים שהסיבה היחידה שאתם לא גם מופצצים זה בזכות נסראללה, זה בזכות ביידן. גם אתם כמוני לא מעניינים את ביבי. הממשלה הזו כשלה.
ממפונים הפכנו למופקרים, לנטושים, למשעמים, משעממים. ואתם, אתם, לא אתם, אתם הממשלה, חובקים ידיים, בלי הושיט עזרה, בלי כבות את אש הלהב, אש העיירה. רק אנחנו נוכל להביא לסיום האימה. רק אני ואתה, אני ואת, וחייבים להמשיך לצעוד, חייבים לקרוא להפלת הממשלה. רק אני ואתם התקווה של העם הזה, הם שומעים אותנו. יו"ר ההסתדרות שומע אותנו, הוא כבר מתחיל לאיים בהשבתה. ראשי המפלגות שומעים אותנו, כן, אנחנו מרגישים חסרי אונים, אבל זה לא נכון, אסור לנו להתייאש. רק אנחנו נביא לסיום הסיוט הזה. רק עכשיו אנחנו נקרא, בחירות, עכשיו, בחירות, עכשיו, בחירות, עכשיו, בחירות, עכשיו.